שלום, אני יניב, וברוכים הבאים לקרטבע מבית איתנים בטבע. אנו באיתנים בטבע מציעים לכם סיורי קארטינגים חווייתיים ומעניינים על גבי הקארטינגים האלה. הקארטינגים הינם קארטינגים ממונעי פדלים, לכן הם ידידותיים למשתמש והסביבה גם כן. הקארטינגים מיועדים לגילאי 15 ומעלה. בסרטון הבא תוכלו לראות קצת יותר על הסיורים שלנו המתקיימים באזור הצפון. הקרטבע אינם כלי רכב קטנים המיועדים לנהיגה עצמית. הכלים המונעים בעזרת פדלים משלבים בתוכם מעבר לכיף, אתגר וחוויה גם פעילות ספורטיבית מהנה. הקארטינגים מצוידים בצמיגים חסונים ובעלי יכולת אווירות ונסיעה בשטח. אנו מבצעים על גבי הכלים סיורים בעמק המעיינות, עמק בית שאן ובעמק הירדן. במהלך הסיורים אנו משלבים ביקורים במעיינות העמק, פעילויות אתגר בשטח שונות, סדנות כיבוש, ארוחות ועוד. הסיורים השונים אורכים כשעתיים וניתן לשלבם כחלק מפעילות של יום שלם. הסיורים מתאים לקבוצות ולמשפחות והנהיגה על הכלים מיועדת לגילאי 15 ומעלה. על הכלים השונים ניתן להרכיב כיסא נוסף לילד שמשקלו עד 25 קילוגרם, כאשר ההורה הנוהג את הכלי מסיע את ילד עמו. אנו באיתנים בטבע שומרים על בטיחות בעבודה, הכלים מטופלים באופן תדיר והסיורים השונים מובלים על ידי מדריך מקצועי ומלווים על ידי רכב צמוד. אנו מזמינים גם אתכם לעבור ממנו סיור וטיול חווייתי ומענה בפעילות אקסטרימית ומלאת אדרנלין, להתגבש, להוביל ולהצליח.